אנו תלמידי כיתה ד' בבית ספר האחדות ממליצים לכם לבקר באנדרטת חיל הים הנמצאת בגן אלישבע שבעיר אשדוד. אנדרטת חיל הים הוקמה לזכר חללי חיל הים בשנת 1948. אם תרצו, אתם יכולים לעלות למעלה ולצפות בנוף המהמם ולראות את השקיעה היפה בעיר אשדוד. הילדים יכולים לשחק בפארק. חשוב לבוא ולהכיר את ההיסטוריה של מדינת ישראל והעיר אשדוד. כאן תמצאו את נינת החן בעיר אשדוד, כדאי לכם לבוא ולראות. Created using Powtoon.